טוב, עכשיו אנחנו נבחין בין שני סוגי תרגילים עם מכנה משותף בטכניקות כאלה ואחרות. אז אם ניקח למשל את התרגיל הראשון, בכחול, נראה שהמכנה הוא 6x, והמכנה של זה הוא 2x, והמכנה של 1 הוא בעצם 1, כי אנחנו עוזרים לו. 1 חלקי 1 זה 1. עכשיו, אני לא אכפול כאן את המכנה 2x ו-6x, מכיוון שיצא לי 12x בשנייה. ואז אני תקוע כי אני לא יודע מה לעשות עם זה, בסדר? עוד לא למדנו פשוט בכיתה ח', אז מה שנעשה נחפש את המכנה של הכי קרוב לשבר עם המכנה הגדול יותר, 6x. איך אני יכול להגיע מ-2x ל-6x? כמובן שאם אני אכפול ב-3 אז יצא לי 6x. זאת תהיה בעצם המכנה הוא, המכנה של כל הדבר, של כל המשוואה הזאת יהיה 6x. אוקיי, ואז אני שואל את עצמי בעצם, במה אני צריך לכפול את 6x כדי להגיע ל-6x? באחד. וכאן אני שואל את עצמי, במה אני צריך לכפול את 2x כדי להגיע ל-6x? אז כמובן ב-3. וכאן יש לי 1 חלקי 1, נכון? אמרנו תמיד לשלמים אפשר לשים קו עזר 1 למטה שיעזור לנו. ובמה אני צריך לכפול את 1 כדי להגיע ל-6x? ב-6x. אז הנה, זה המכנה. אוקיי, אז בואו נפתור כרגע את התרגיל הזה, אחר כך נעבור לתרגיל הבא. אז 1 כפול 17x ועוד 3, נשאר 17x ועוד 3. פחות 3, עכשיו אני כופל בביטוי אלגברי, x ועוד 9 חייב לבוא בתוך סוגריים. שווה 6x כפול 1 זה 6x. או 6x, יש לי כאן 17x ועוד 3, פחות 3x, פחות 27, שווה 6x. אני אכנס איברים, 17x פחות 3x זה 14x, 3 פחות 27 זה מינוס 24, שווה 6x. נוריד 6x משני אגפים, נשאר לי כאן 8x, מינוס 24 שווה 0, נוסיף 24, 8x שווה 24, נחלק במקדם של x ב-8, x שווה 3. מה שכחנו לעשות? כמובן, שכחנו תחום הגדרה. לפני שאני מתחיל כל תרגיל, אני פותח בתחום הגדרה. אז תחום הגדרה של השבר הראשון זה 6x לא שווה ל-0, נחלק ב-6, x לא שווה 0. מי שרואה את זה יכול להגיד גם שבשבר השני הוא לא שווה 0, אבל מי שלא יכול לעשות את התרגיל, 2x לא שווה 0, נחלק ב-2, x לא שווה 0. מה אמרנו שצריך לעשות? להציב 3 כדי לבדוק אם התרגיל שלנו נכון. אז אני אציב ככה בעל פה, נראה שזה עובד. 17 כפול 3 זה 30 ועוד 21 זה 51, 51 ועוד 3 זה 54, 54 לחלק ל-18 זה 3, אז יש לי פה 3. אחר כך 3 ועוד 9 זה 12, לחלק ל-6 זה 2, זה 3 פחות 2 שווה 1, כן, שווה 1, 3 פחות 2 זה 1, יפה. עכשיו מה עושים בצד השני? בצד השני יש לנו שוב תרגיל, אבל פה אני רואה שיש לי כאן, במכנה יש לי x פחות 2 ויש לי 8. כשיש לי חיבור חיסור בתוך המכנה, אין לי ברירה אלא לכפול את המכנים. אז יש לי x פחות 2 פה, 8 פה ו-x פחות 2 פה. אני לא צריך לכפול 8 כפול x פחות 2 כפול x פחות 2. יש לי 2 שנראים אותו דבר, זה מספיק לי. אז המכנה משותף יהיה 8, x פחות 2. אוקיי? כמובן אחר כך נעשה תחום הגדרה. אז, במה אני צריך לכפול את x פחות 2 כדי שיוצא לי 8 כפול x פחות 2? כמובן ב-8. מה אני צריך לכפול ב-8? ב-x פחות 2. ומה אני צריך לכפול את x פחות 2? ב-8. עכשיו אני כותב את זה. 8, x פחות 6, פחות 3, x פחות 2, שווה 8, x פחות 9. אני פותר. 8 כפול x 8x, 8 כפול 6 48, פחות 3x, מינוס כפול מינוס זה פלוס
6 שווה 8x מינוס 72. מינוס 72. אז כאן יש לי 8x, נכנס איברים, 8x פחות 3x זה 5x, מינוס 48 ועוד 6 זה מינוס 42, שווה ל-8x מינוס 42, 8x מינוס 72. נוסיף 42 לשני אגפים, נשאר לי 5x שווה ל-8x מינוס 30, נוריד 8x משני אגפים, יצא לי מינוס 3x שווה מינוס 30, נחלק במינוס 3, x שווה 10. נחזור לתחום ההגדרה ששכחנו אותו, אמרנו ש-x תחום הגדרה, תחום הצבא, x פחות 2 לא שווה 0, x לא שווה 2, נכון? הוספנו 2 לשני אגפים, x לא שווה 2, באמת x לא שווה 2, הוא שווה 10, עכשיו בואו נבדוק אם זה נכון, 10 פחות 6 זה 4, 10 פחות 2 זה 8, אז זה 4 חלקי 8 זה חצי, פחות 3 מיניות, בואו נרשום את זה פה, חצי פחות 3 שמיניות שווה 10 פחות 9 זה 1, 10 פחות 2 זה שמינית, חצי זה 4 שמיניות פחות 3 שמיניות שווה באמת שמינית, צדקתי, x שווה 10.